שלום אנשים, מה קורה? כאן תומר, והיום אנחנו מצלמים בלק אופס 2. הרגע עשו לי קייס, לא נורא, אני מצלם עם נתנאל, תגיד שלום. כזה הוא לא מכבד מבוגרים יותר ממנו. טוב. הוא קטין, הוא עד היום, הוא היה קטין והוא גם יישאר קטין. שטוקי, פלצפן, פלצפן, הוא קטין, אל תקשיבו למה שהוא אומר, הוא קטין. קטין. אני יודע שאני קטין, אני עד גיל 18 אני נחשב קטין. טוב, ילד בן עליתי רמה. מקודם, מה? FK, לא הרגתי אותו. אוקיי, מה שבעצם קרה, תראה את הסקור. אני רמה כזאתי ואני אסקור 5-1, לא שאני אומר שאני פרו עולם, אבל אני די טוב, כאילו, אני חושב שאני די טוב יחסית לרמה הזאתי. זה לא בגלל איזשהו משהו, זה כי אני עשיתי פשוט פרסטיג' על פרש סטארט והתחלתי הכל מההתחלה, ממש גם את הנשקים. דרגון פייר. והכל בגלל נתנאל. בזכות נתנאל. בזכותו בשבילו, בגללו בשבילי. מה? שוטגנר 0. קמפר, נו. איפה כולם? איפה אני יודע איפה? כן, באמת, איפה הם? כמה הם? תראה, הם רק הם 4. הם רק 4, איפה נעלמו? הנה, הוא פה. הרגו אותו. אני לא יכול להרוג, אני לא מוצא אותם. מוקש. דרגון פייר. מה? מאיפה הוא השיג פתאום טיל? אני שנה מסתובב במפה, אני לא מוצא אף אחד מהטים שלהם, פתאום אני מת מטיל, מה? כן, זה דרגון פייר חיי שלי, מה אני אעשה להם? מי אכפת מהדרגון פייר שלך עכשיו? אני מפרק אותם. מי אכפת? יאללה, בוא נשים עליהם לייטנינג סטרייק, גם שמתי לנו... אם היה אפשר להרוס לך את הדרגון פייר, הייתי הורס לך. אני עבריין. אני מאחוריך. יופי. כיף? כן, אני רוצה להיות מקובל, אז תביא לי כיף. דרגון פייר! אוקיי. לא, מה קרה? לקרו אותי. לקחו אותך. איזה מגניב אתה. אנחנו ננסה לעשות כמה שיותר קילים בזמן שנשאר לנו, שזה 7 דקות או שנגיע ל-100 פוינטס. וכלום. וואי, כמה יש פה? הרימון הזה חייב להרוג, מה? הוא התפוצץ והוא לא הרג, מה? זה היה חייב להרוג מישהו. כמה שכל כך הרבה היו שם. איפה אתה, נתנאל? איפה? חם. אחלה סקור. לי, תודה. עליתי רמה. מפוצץ להם את היועד. קובר! זוזו. סורביבור. תן לי קובר. וואי, אין לי אמו כבר. אז הצטרפו אליהם טובים מהמשחק. הנה, מישהו גמר את הפרסטיג'ים שלו. 30, כן, שיעשה פרש סטארט. 34 כדורים אחרונים ולא הרגתי אף אחד. הוא לא יכול, אם אתה גומר את הפרסטיג'ים, אז אתה לא יכול לעשות כלום, זהו, נגמר לך המשחק. אז עדיף לעשות פרש סטארט. לא, אפשר, אני מכיר מישהו שכן עשה את זה דווקא. אין, אתה מגיע לפול פרסטיג', אתה לא יכול לעשות. אני מכירה, אבל אני אומר לך שאני מכיר מישהו שכן עשה. והוא לא האקר. אין האקרים בבלק אופס. אין האקרים בבלק. יש, אבל ממש קצת, אני בקושי מוצא. אין האקרים, אין האק לבלק אופס. בטח שיש. חוץ מטריגר בו. נו, אבל זה האק, אתה אמרת שבכלל אין. וגם זה אנשים שעשו אותם בעצמם. המצאו אותה. אבל בטח העלו אותו לרשת, כי הם קולים. איזה סטיק. איזה פייל, גם באתי בק למישהו, גם לא הרגתי אותו וגם מישהו הרג אותי, אבל שהוא בא לי בק. גרוע. גרוע, 2 אחי, אני מנסה להרוג מישהו ומישהו הורג אותי. לא, אבל זה היה פייל שלא הצלחתי. יאללה, בוא נשתלט להם על הבסיס, שיביאו לנו את הבסיס. אנחנו כבר בבסיס, אבל אז זה עובר להיות, הבסיס שלהם הופך להיות כאילו הבסיס השני. הכרתי.
הנה, כבר השתלטנו, ומישהו בא להשתלט חזרה נראה לי. מה? מה הוא עושה לכם? מה הוא עושה לכם? מה מי עושה לנו? איזה אחד פה בא, הרג את כל. רק תזכור שהוא גם עושה לך, כי גם אתה בתים שלנו. לא, לא הרג אותי. נו, גם אותי לא. וואי, זה מציק. די, מה זה היה רגע? פאק, בליסטיק נייף? באים אלינו עם שוטגן. לא, הוא לחץ, הוא העיף עליי גרזן. מה באים אליך? עם שוטגן באים לנו לבסיס, אני לא מאמין. הצליחו לעבור. עם שוטגן, אחי, הם עוברים אחד אחד ודופקים בך ירייה. דוקרים אליך. נייף ראנרס, מה זה היה רגע? בוא נראה את הקיל. הוא הוריד 2 במכה, כאילו ירייה. זה drop the base. זה לא ככה, זה drop the base. סתם. אתה לא עושה את זה נכון. תודה. גוגה. זה לא מייקרובלס פה, נתנאל, גוגה. מה הקשר? קשר, אחר המשחק מהקרון. נכון. למרות שאני עדיין משחק בו קצת. נכון. בואו נעשה שם טוטוריאל על וייבסטפ וסוואפ. טוטוריאל. בחיים שלי לא יעשה את זה. לא נכנסתי למשחק. טוטוריאל. וואי, אחלה קילים אנחנו עושים פה. די, אחלה קילים עושים עליי כל השוטגנרים האלה. כן. 21-15. נו, בסדר. אני לא... אם אתה בא לשוטגנר, אתה בא לו ממרחק ממש ענק, כאילו. אין לו סיכוי, הוא סתם 0. הנה, יש פה מישהו. שלי! נו, באמת. שנה אני מחורר אותו עם ה-MP7, ואז מישהו משום מקום בא והורג אותו. יאללה, זהו, עוד קיל אחד. די, וואי. שוב הזה עם הגרזן. איזה מעצבן הוא. יאללה, אני רוצה קיל אחרון. אני רוצה, כולם רוצים. מה? שלי. לא. אוקיי, אז כאן נגמר הסרטון שלנו. להתראות.